צפוני וגם דרומה, אכן מקום כמו ארץ ישראל, וכמו גלויות של נוף יפות תמונות בזיכרוני יפות מבעד עדשה של מצלמה. בזיכרוני אותה נסע לכל מקום, לכל מסע, קטעי פסיפס מתוך תמונה שלמה. שלום לך ארץ נהדרת, עבדך חדל נושא לך שיר מזמור, גם אם לפעמים נודד אני על דרך, זה טוב לנדוד אך טוב יותר לחזור. צריכי המגדלים בירושלים וסמטאות השוק